חרדונים בפסגה, כתבה זקי זקן. חרדונים רצים בין העצים, לא עוצרים מגזע אל גזע, עוברים לתת בהם רק מבט זריז, הם מרשים. ממהרים אל ענפים גבוהים, מה רואים מן הפסגה? הם לא מגלים. בפסגה הם אדונים, החרדונים, מהפסגה הם המתבוננים. הם יכולים לנוח שם עד שיהיה להם חם. אולי בפסגה המרשרשת מחכה חרדון מזוקן, והוא מספר סיפור ישן שרק הוא יודע לספר לחרדוני הפסגה. הסיפור גורם לחרדונים להתעורר ולרוץ מהר יותר מגזע אל גזע. והחרדונים רצים בין העצים, לא עוצרים, ממהרים החרדונים.